אנחנו רוצים לצרף אל השיחה את שלומי אהרוני, עורך מדור הספורט, ידיעות ירושלים. שלום שלומי, ערב טוב. ערב טוב, מאיה. ביתר ירושלים מרצה ממחר את עונש הרדיוס שלה ללא קהל. עם קהל, סליחה, למרות שזה משחק בית, הוא באצטדיון רמת גן, אז זה כן ביתי? אפשר לקרוא לזה ביתיות מהטעם הפשוט שביתר ירושלים צפויה לעשות מחר הכנסת סי. כבר 17,000 צופים הבטיחו את מקומם באצטדיון רמת גן, צפויים להיות מחר למעלה מ-25,000 אוהדים. זה בקטע הכלכלי. כמובן שגם בביתר ירושלים יודעים שאין תחליף לחמימות של טדי ולביתיות, כן, של טדי, אבל צפויה לנו חגיגת כדורגל בלתי רגילה, אז ככה שהעניין הזה שלא משחקים בטדי קצת מתעמם ומקבלים אותו בהבנה. כן, אפשר להבין. בוא נלך לצד המקצועי, מה ההרכב שצפוי מחר? אלי כהן צפוי לפתוח בהרכב דומה לזה שפתח במשחק האחרון בנתניה, פרט לשינוי כפוי אחד. ערן לוי שמרצה הרחקה בגלל צהובים יפנה את מקומו לטובת קובי מויאל. ביתר ירושלים תפתח עם אריאל ארוש בשער, חוליית ההגנה תורכב מדינוש קוורץ, מתן בראשי, הבלמים המגינים שי חדד וחיים אגרלשווילי. בקישור דריו פרננדז, אופיר קריאף וקובי מויאל ייצרו שלישייה דפנסיבית יחד עם אבי ריקן, חן עזריאל ועמית בן שושן בחוד ההתקפה. כן. בביתר ירושלים באים לשחק כדורגל פתוח, כדורגל שמח, לא מתכוונים לא להתבטל ולא להתבצר מול מכבי תל אביב. אנחנו מקווים שזה יעבוד לטובת הקבוצה ולא יעלה לביתר ירושלים ביוקר, כי היא עדיין עומדת להתמודד מול הקבוצה שנמצאת כרגע בכושר הטוב ביותר בארץ. כן, זו בדיוק השאלה. מכבי תל אביב פייבוריטית מחר? התחושה היא שכמובן שמכבי פייבוריטית, כולם מסכימים על זה גם בביתר, אבל בביתר שוב לא מתכוונים להתבטל, מזכירים לכולם שביתר ירושלים עדיין משחקת היום את הכדורגל הכי מעניין בליגה, גם אם לא הכי איכותי, מזכירים לכולם את התצוגה המופלאה מול הפועל תל אביב, שגם היא הגיעה פייבוריטית מול ביתר ירושלים והפסידה, וביתר מבטיחים שבניגוד למה שקרה מול מכבי חיפה, הפעם הם מגיעים צנועים, מגיעים בסלוגן שאלי כהן מנחה באימונים בזמן האחרון, משהו בסגנון נבוא קטנים ונצא גדולים. יש תחושה טובה, אומרים לי שחקנים בביתר ירושלים, כל כדורגלן בארץ מחכה למפגשים מהסוג הזה, עם אצטדיון מלא בקהל ועם הרבה מאוד עניין. צפוי לנו בכל מקרה משחק מעניין מאוד. זה בטוח. בקצרה, יש התפתחויות במסע ומתן מול אלי טביב לסיום? שום התפתחויות נכון לרגע זה. כמה שאני יודע, אלי טביב סובל ממחלת השפעת, ולכן הוא די מנוטרל, וזה כולל כמובן גם את סיפור ביתר ירושלים. בצד של ארקדי גיידמק, מאבדים סבלנות, מודיעים לטביב שיש לו אולטימטום להחליט לכל המאוחר אחרי המשחק מול מכבי, מכיוון שטביב יודע שלביתר ירושלים אין רוכשים פוטנציאליים שעומדים בתור, כן. הוא לוקח את הזמן. בכל מקרה, הסיפור הזה אמור להיחתך לכאן או לכאן ב-48-72 השעות הקרובות. אף אחד לא יודע, כמו תמיד כשמדובר בטביב, איך זה ייגמר. וביתר מקווים שמחר בלילה הם ימצאו את עצמם גם עם 3 נקודות מול מכבי תל אביב וגם עם בעלים חדש, אשרה מאמינים. נחיה ונראה. שלומי אהרוני, עורך מדור הספורט, ידיעות ירושלים. תודה רבה לך, ערב טוב. תודה רבה, מאיה, ערב טוב.